דיבורים קטנים, שיירת גלים חדרה, נחל אלכסנדר, ליד הצבים הרכים, אנחנו עוברים מתחת לגשר. עושים כיף? מאוד כיף, איזה נחל יפה. גיבורים קטנים, דניה דולפין, נוסעים לאורך הנחל, לחירבת סמרה. שם חכה לנו צוות הפריסה של גיבורים קטנים. הנה יש פה אבוקדו, אתה אומר אבוקדו? כן. אנחנו נוסעת לשערה, השערה נוסעת לשער לסמרה. שם זה עצמו, תראו, את ראש השערה תראו. איפה מגיע? דני. ואתה גולש בים? אני גם גולש, בעיקר על חסקה וסאפ. מה זה חסקה? חסקה זה המסירה של המציל. וסאפ זה יותר קטן עם מצות קטן. לא, סאפ אני לא, אני גולש, אני גם גולש. אוקיי. על סאפ אני בסדר, וגם סאפ שלי. יש לי שלוש גלשנים בבית וגם סאפ. עכשיו זה כושר טוב, לא? בקזקי קצת קשה לי עם השוט הזה, כבד כזה. צריך להתרגל. זה גם, אפילו לאור יודע, היה אצלי בים, ושיחק אותה. אמרתי, בטח הוא לא יצליח, והוא הצליח לעשות יפה מאוד. למרות שהוא התחיל עם ריברס. ככה אני אוהב, מה? אני מצליח לעשות, אבל משות עצמו עושה לי מאמץ גדול על ה... טוב מאוד. זה תרגול. לחזק ידיים כתפיים. יוסי לוי מקדימה, מאגב אחריו, ואחד לפני האחרון, הטריוס של טל אמיר. אין כמו טריוס. רכב השטח שלנו.